את ההבדל. אני הגעתי עם פתקית אחת, אילנה דיין הגיעה עם שני קלסרים. ממורכרים. ממורכרים, נכון. שלושה דברים בלבד שרדו בטלוויזיה המסחרית, ערוץ 2 בישראל מאז ייסודה. פרסומות, זה ברור, טלוויזיה מסחרית. חדשות, זה ברור, אנחנו ישראל. ואילנה דיין. אפשר למחוא כפיים, כן. זה לא דבר מובן מאליו, כי כשאומרים ערוץ 2 או קשת, עולה לנו בראש ריאליטי, האח הגדול, ארץ נהדרת. איך קרה שדווקא תוכנית תחקירים לא קלה לעיכול שרדה? כרגיל, אילנה דיין ניסחה את זה הכי טוב, והיא אמרה שלהיות עיתונאי בערוץ 2, זה נכון גם ל-12 ו-13, ואני מצטט, זה להיות עזריל קרליבך פינת יעל בר זוהר. אז עזריל קרליבך כבר פחות רלוונטי לצערנו, ויעל בר זוהר התחזקה. אבל להיות עיתונאי היום, ואולי על זה נדבר אילנה, זה להיות בעוד צמתים. לא רק קרליבך פינת בר זוהר, זה להיות אג'נדה פינת עיתונות, זה להיות רשתות חברתיות פינת תקשורת ממוסדת, וזה להיות כמובן הפינה החשובה מכולם היום, כן ביבי, לא ביבי. ואני רוצה להתחיל עם זה דווקא. עם ביבי? לא, לא עם ביבי, חלילה. נושא חדש ומרן. לא, פשוט לא התכוננת, אמרתי, זה נושא חדש, צריך לתת זמן להתכונן. כן, ואני לא זוכרת, שש דקות, תגובה ארוכה, אני לא זוכרת כל מילה. 25 שנה. את היית מרצה הראשונה בקורס הכתבים של גלי צה"ל, שם בשנת 2000. אם היית מרצה היום, מה היה משתנה? מה היית אומרת להם שהשתנה מאז 1993 בלהיות עיתונאי, בחוויה הזאת של להיות עיתונאי? כלום. תודה רבה לך. לא במה שצריכה להיות החוויה, וזה אולי העניין. תשמע, אני לא יודעת עד כמה, עמית, אתה מוכן שאנחנו נרים את המסך ונספר על דיאלוגים בעיניי מדהימים שהיו לנו לאורך השנים האחרונות. בעיקר בשלבים שבהם אתה התלבטת, ותעצור אותי במקום שאני אומר את דברים שאתה לא רוצה שאני אגיד. זה יהיה גם מאוחר מדי במילא. להתחתן, לא להתחתן. זה יהיה גם מאוחר מדי במילא. כן, איך לקרוא לעברי, איזה שם. אז השלבים שבהם אתה התלבטת, היה לך מה שהאמריקאים קוראים a place at the table. הגעת לשולחן, שבו נמצא אמנון אברמוביץ' ויערי שכרגע דיבר וכן הלאה, וכל אחד לא נשמע עד עכשיו. הקול של הילד שגדל בתת ביער ברחוב בהתנחלות אופרה מצפון לירושלים. והתלבטת, התלבטת בשאלה הזאת. אתה שואל אותי מה השתנה, במידה רבה אתה מגלם את השינוי. אתה מגלם את השינוי במובן הזה שאתה מביא עיתונות עם אג'נדה, לא מוסתרת, אבל, ופה המקום שעליו נורא, אני אשמח לדבר איתך עליו, אתה לעולם לא מעדיף את האידיאולוגיה על העובדות. אז מה לא השתנה בחוויה של העיתונאי? שהעיתונאי עובד בעבודת הקודש של העובדות. מה כן השתנה? שרוב העיתונאים, או חלק גדול מהם, מביאים איתם היום מהבית את האג'נדה. עכשיו זה מיותר, זה מאוחר וזה טיפשי שאני אבוא פה להטיף לכתבים שמצייצים את עצמם לדעת, וזה לא אישי. זה מיותר, זה אבוד וזה כאן כדי להישאר. איפה אני חושבת, וזה הדבר הכי חשוב, ואם אתה צריך להגיד לי תודה רבה אחרי המשפט הזה ונתפזר, אין לי בעיה, במקום שזה זולג לעבודת העובדות, שם יש לי בעיה. ופה יש פטנט פשוט. קראתי לאחרונה תחת הכותרת ג'רנליזם עיתונות, מישהו מסביר מה זה. אם מישהו אומר לך שיורד גשם בחוץ, ומישהו אחר אומר לך שיבש, אל תצטט את זה וגם את זה. תלך לפאקינג חלון ותבדוק, ואז תשדר. זאת העבודה הפשוטה. עכשיו, רגע, רק עוד משפט אחד. אם יבש או יורד גשם זה קל להגיד. מה קורה כשאנחנו באים להפגנה של חוק הלאום, להפגנה של הערבים, לא של הדרוזים, ואני שומעת כתב אחד משדר שההנהגה הערבית הפצירה במפגינים לא להניף דגלי פלסטין. וכתב אחר, אני מעבירה ערוץ, והוא משדר על כך שיש 10 דגלי פלסטין. עכשיו, זה גם את זה קל לפתור, נכון? אפשר להגיד שיש דגלי פלסטין, ואפשר גם לספר שההנהגה הפצירה שלא יניפו דגלי פלסטין. איפה עכשיו הבעיה, עמית? הבעיה היא במה קורה אם אני באה מהבית עם השקפת העולם שאומרת כפרה על הדגלי פלסטין האלה. לא נורא שיש דגלי פלסטין. הימין יעשה מזה עניין, אבל זה לא באמת כזה אישו. אני צריכה לתרגל את עצמי, או כתב אחר, כזה שלא אכפת לו, כן אכפת לו, להפסן את השקפת העולם הזאת בבית, לבוא להפגנה, לראות דגלי פלסטין, ולספר שיש אותם. ככה פשוט. אוקיי. אבל אני בכוונה, מיד נרים את המסך, אין לי שום בעיה, ונדבר על, נשחזר את הוויכוח הוואטסאפי שלנו לרבע שעה.
כי לצערי לא נשאר הרבה יותר מזה. אלא אם כן נוח לכם להישאר. הנה, אתה רוצה עוד. אוקיי. אתה רואה, הם כבר רוצים. אז בשלוש שעות עד שמונה נדבר כאן על זה, אבל לפני כן אני רוצה לשאול, את מדברת על זה שהעובדות הן החשובות. האם כשמגיע היום צופה הטלוויזיה, הגולש באינטרנט, העוקב בטוויטר, לצרוך את המוצר, הוא בא כדי להתעדכן, זאת אומרת כדי לדעת אם יורד גשם בחוץ, או שהוא כבר ראה באתר של התחזית שיורד גשם והוא רוצה לדעת ממך מה זה אומר, האם ירד גשם בזמן שלטון המערך, מה היה באוסלו עם גשם? ושם פי מאה יותר חשוב לבוא עם התרגולת הזאת. למה? תראה, כשאני יושבת בזמנו עם מרקוס קלינברג, המרגל, כבר ידענו שהוא ריגל, שהוא מסר אינפורמציה לקגב, ושהוא ישב 20 שנה בכלא. כשאני מראינת אותו שלושה או שבוע, אחרי שהוא השתחרר מהכלא, אני רוצה להבין משהו יותר עמוק. אבל עמית, אם אני אבוא אליו עם כל מיני עמדות מוקדמות ושיפוטיות, אני לא אצליח לדובב אותו. כשאני יושבת להבדיל עם אמא של מחבל בן 15, שתפסו אותו במחסום חווארה, השבק, ואני מצליחה למצוא אותה בשכם, אם אני לא אנסה לדובב אותה, להסתקרן מתוך ניסיון להבין מה באמת הילד שלה עשה, מה באמת הוא שמע ממנה, מה באמת... כן, גם התובנות, אבל אם אני לא אבוא עם אותו כלי, עם אותו ארגז כלי, עם אותו פלייר, אותו טסטר, אותו מפתח שוודי, שבא לברר את העובדות, להבדיל עם יצחק אברג'יל. זה דרך אגב, כשישבתי איתו הרבה פעמים, אבל פעם אחת ישבתי איתו בבית הקפה, לא, במסעדה הלבנונית שהייתה פעם לידינו בצומת שורש, שתינו שני קפה שחור, יצחק ישיר 120 שקל, מאז המלצר שואל אותי, איפה החבר שלך, למה את לא מביאה אותו שוב? אז גם יצחק אברג'יל, אם אני אבוא שיפוטית, אם אני לא אבוא כדי להבין, אני מדברת על משהו שפעם איזה סקולר אמריקאי בהקשר אחר קרא לזה, a habit of the mind. זאת מנטליות שצריכה להיות לנו, זה פורמט של עבודה, זה פירמוט של הדיסקט, שנייה, שצריך רק שנייה, עמית, שצריך להביא אותך, אותך אישית, עמית סגל, לשאול את עצמך, האם כשאתה לא בא לדווח אם יבש או יורד גשם, אלא מה אתה חושב על פרשת גיא ניר, ולא נלאה את הצופים שלנו בסיפורו של התת ניצב שהיה רחת מודיעין והיה נגדו קצין בודק ותלונות, לא נלא, לא נלא. והוא כשלעצמו יש לו טענות כלפי הפיקוד הבכיר, אתה צריך לשאול את עצמך, כשאתה מדווח על הפרשה הזאת, האם אתה יכול לדווח על זה במנותק ממה שאתה חושב על אלשך? האם אתה יכול לדווח על אלשך במנותק ממה שאתה חושב על החקירות שלו נגד ביבי? האם אתה יכול לדווח על זה במנותק ממה שאתה חושב על ביבי? והאם אתה יכול לדווח על ביבי במנותק ממה שאתה חושב על השאלה מי צריך להיות ראש ממשלת ישראל? נכון, אבל העבודה שלך במובן הזה היא עבודה, אני אומר את זה קלה יחסית רק בצומת הזו, כי לעשות תוכנית תחקירים זה עבודה קשה מאוד, היא קלה כי כל מה שאת מביאה למסך בהגדרה הוא חדש. זאת אומרת, את לא תשבי אף פעם בעובדה, לא על זה משלמים לך, כדי לדבר בפעם השלישית על חוק הלאום כן או לא. נכון. את תביא רעיון בלעדים, אברג'יל או עם גיא ניר או מה שלא יהיה. מה צריך לעשות העיתונאי שיושב במהדורה ומרגיש שבמשך 30 שנה, כשמראים הפגנות, אז את הזום אין עושים בהפגנות של ימין, אבל בהפגנות שמאל אף פעם לא יהיה זום אין על הגיליוטינה, לא יהיה זום אין על דגלי פלסטין בהפגנה של הערבים בכיכר רבין. האם הוא כן צריך להארח אצלו במחשבה? המחיאות כפיים זה לדגלי פלסטין, אני מבין. אוקיי. האם הוא צריך להארח אצלו בראש גם את, לא מסע 2000 שנות ההיסטוריה, אבל את מסע 30 שנות ההטייה, העיוות וחוסר הצדק שהיה נקרא התקשורת הישראלית? למה לא נשים את הקלפים על השולחן? העיתונאי שנולד ברחוב ט' באייר באופרה, וליווה בילדות שלו את אחת הפרשות הקשות שידעה המדינה הזאת, ובמהלך ההתנתקות הרגיש שהמדינה בוגדת בו, ושהחברים שלו העיתונאים בוגדים בו, שבית המשפט העליון בוגד בו. העיתונאי הזה יכול לבוא ולהגיד את הדבר הזה. הוא יכול לבוא ולשבת בערב שבת האחרון באולפן צולם ביום חול, ולהגיד את כל הכשלים והקשיים והתקלות והפנצ'רים שהיו באוסלו. אבל העיתונאי הזה אסור לו, לעולם, לערבב בין עיקר לטפל. העיתונאי הזה, כשהוא מדבר על הגיליוטינה, הוא יכול לדבר על הגיליוטינה, אבל הוא חייב באותו משפט להגיד שבאופן כללי ההפגנה עברה בשקט. העיתונאי הזה יכול להגיד שהחוקר שהקליט את יאיר נתניהו, הנהג שהקליט את יאיר נתניהו, יש לו גם רישיון חוקר פרטי, אבל הוא חייב להגיד שהעיקר הוא שהבן של ראש הממשלה הוקלט כשהוא מסרסר באקסיט שלו, מדבר עם הבן של קובי מימון ומספר איך הוא, מה ומה הוא עושה עם חשפניות. הוא חייב להבחין בין העיקר לטפל. הוא יכול לבוא ולהגיד, חברים, תשמעו, יש משהו שעד היום לא שמתם לב אליו. עד היום לא שמתם לב שיש ציבור שלם פה שבכלל לא הרגיש ששומעים אותו, שבכלל לא הרגיש שרואים אותו. אבל עכשיו שאני כאן, אני אספר לכם על מה שלא ראיתם עד עכשיו, רק אני לא אסתיר מכם גם את מה שלא נוח לי לראות. אוקיי.
שמתי לב לדבר מעניין. אני חושב שמעולם, אני יכול לנחש מה הדעות הפוליטיות שלך בנושא ימין ושמאל. אני הבאתי איתי תרגיל מהבית בשביל תשובה. אבל אף פעם לא שמעתי אותך אומרת במפורש את המילה... שתי מדינות לשני עמים. ולעומת זאת כן שמעתי אותך מדברת בלהט ארגנטינאי על בית המשפט העליון. על הצורך להגן עליו, אם יהיה זמן עוד להתווכח על זה. למה? למה הדיפרנציאציה הזאת בין הנושאים שנחשבים ימין-שמאל הקלאסי לבין נושאי... לפני שאני אענה לך, אתה אומר על הלהט הדרום-אמריקאי, הייתה צנזורית הצבאית הראשית הקודמת, סימה וקנין, והיינו רבות ומתקדשות, אנשים פה לא יודעים שהצנזורה זה כאילו חוק, אבל זה בעצם וולונטרי. כל העניין זה להטיש אותם, מי צועקת עליי, אני צועקת עליה, בסוף מגיעים לאיזה פשרה, ותמיד היינו אומרות אחת לשנייה, בסוף טובת ארגנטינאית, את מרוקאית, עכשיו נתפייס. אבל עכשיו כבר יש צנזורית אשכנזיה, זה לא הולך. עמית, אני רוצה להציע לך תרגיל מחשבתי. נניח שהיינו מתפרקים עכשיו מגלימת העיתונאי, והיינו עושים דיון על עתיד השטחים, על עתיד השלום, אם יש דבר כזה. ונניח, רק נניח לצורך הדוגמה, שאתה היית מדבר איתי על עוולות הכיבוש, ועל היכולת למצוא סידורים ביטחוניים בין הים לירדן במקרה של נסיגה, ואני הייתי מדברת על זכות אבות על הארץ הזאת, ועל הסכנה שבנסיגה, ועל וילה בג'ונגל, ועל העובדה שאי אפשר לסגת אפילו אף שעל. אני טוענת שבהינתן ששנינו ציונים, ששנינו לא רוצים בחורבן הבית, לא בחורבן הבית הפיזי ולא בחורבן הבית המוסרי, שנינו צריכים להביא בחשבון את האפשרות שהאחר צודק. בין אם אני חושב את אפשאל ובין אם אתה חושב שהכיבוש משחית. בהקשר הזה של הכיבוש, של הסוגיה המדינית הגדולה שתלויה בעלינו, יהיו רבים שיחלקו עליי, בעיקר אני מניחה קולגות מן השמאל. אני חושבת שבעניין הזה, הסיבה שעוד יותר חשוב לי לשמור על הריחוק, על האובייקטיביות, אפילו על המילה המעצבנת הזאת, ניטרליות, זה בגלל, לא רק בגלל שאני אבד את הקשב, שזו נקודה שאני חייבת להודות בה. אני אבד את הקשב. אני רוצה שיקשיבו לי, גם כשאני מראיינת את רבקה אקרמן מנבט קלים ערב ההתנתקות, וגם כשאני עושה כתבה על, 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 על מה שקורה לחטיבת כפיר כשהיא מתחככת עם האוכלוסייה הפלסטינית, או על סיפור של וידוע הריגה של ילדה פלסטינית מול רפיח, או על תושב הר ברכה. ערב ההתנתקות. אני רוצה שיקשיבו לזה ולזה ולזה, ולכן אני צריכה לבוא מאיזה נקודת מבט אובייקטיבית. אבל ההבדל הוא בין הנושאים האלה לבין הנושא שדיברת עליו, של בית המשפט העליון. שהדמוקרטיה היא לא עניין למיקוח. שאנחנו, שנינו, בהקשר הזה, שנינו, אתה ואני, חייבים להילחם באותן שוחות. שהמסגרת הזאת שמחזיקה את הארכיטקטורה של הדמוקרטיה הזאת, ויושבת בעיקר על הגבעה פה ליד, על גבעת רם, בבניין הזה שבו נמצא בית המשפט העליון, יושבת גם אצלנו בארגוני התקשורת, יושבת בסלח הדין, במשרדו של היועץ המשפטי לממשלה, אלה שלושת שומרי הסף הגדולים של הדמוקרטיה, אם הם יקרסו, עמית, אם הם יקרסו, לא יהיה ויכוח על עתיד השטחים, לא יהיה דיון, לא יהיה צודק ולא צודק, לא תהיה חברה חופשית, לא יהיה שיח, ואנחנו, רק תרשה לי, הבאתי נאום חוצב לעבוד מהבית, אנחנו, אתה ואני... מסתכלת על הנקודות לא, הפרטה. שיננתי אותן מקודם באיפור. אנחנו, עמית, אם יש חברה חופשית, זה רק בזכות זה שיש שיח חופשי. ואם יש שיח חופשי, אנחנו מאמני הכושר שלו. אני מרגיש שיש אנחנו שיח. אנחנו מפעל ההזנה שלו, ואנחנו עליו חייבים לשמור. אני מרגיש שיש שיח. מיד נגיע לוויכוח על יהודה ושומרון, על, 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 על השאלה למה אני לא אגיד. נגיע לוויכוח על יהודה ושומרון. אבל על בית המשפט אני רוצה להגיד לך, זה בדיוק העניין. אני מרגיש שיש שיח חופשי בכל דבר בישראל, חוץ מעל בית המשפט העליון. זאת אומרת, לא ראית את ההתנפלות בשבוע שעבר, שנייה, כי בית המשפט העליון העז להגיד שמותר לתת לחמש נשים פלסטיניות שצריך לתת עם סרטן סופני שחייהן בסכנה ורק בגלל שיש להן קרוב משפחה בחמאס אסור לתת להן למות. לא ראית את ההתנפלות על בית המשפט העליון? זה ב-2018, אבל נכון. בוא נדבר על 30 שנה שקודם. ההאשמה הכי חריפה שיש לי כלפי אהרון ברק, כלפייך, כלפי המגיני שלטון החוק, זה שהם לקחו ויכוח סופר לגיטימי, שמתנהל בכל מקום בעולם על גבולות הגזרה של בית המשפט העליון, לקחו אותו והוציאו צד שלם פשוט מחוץ ללגיטימיות. כן, להגיד שבית המשפט העליון לא צריך להיות אקטיביסט, זה דבר לגיטימי. כן, להגיד שחוק יסוד, כבוד אדם וחירותו וחופש העיסוק, עברו בחפלה, באישון ליל, ברוב מקרי, ועכשיו פתאום צריך 61 ח"כים כדי להעביר את זה, כן, זה דבר לגיטימי. לגיטימי אך טיפשי. ואני רוצה להגיד שמי... לגיטימי אך לא נכון, עמית. לשיטתך מותר להיות טיפשי. כמה פעמים אפשר להגיד, כמה פעמים, לא טיפשי, לא נכון, לא מנומס, לא חברי, לא הגיוני, לא מועיל, לא קונסטרוקטיבי. בסדר, אני חוזרת מהמילה לא טיפשי. עמית,
כמה פעמים עוד תגיד שבגלל שחוק היסוד יתקבל ברוב של 40 נגד 30 בערך, אז בגלל זה אפשר לשנות אותו בכל חוק, בכל רוב מזדמן. גם הכרזת העצמאות התקבלה על חודו של קול. בגלל זה בן גוריון לא ישן כל הלילה. אז מה? אז בגלל זה גם נשנה אותה על חודו של קול, אם כי אני מבינה שהכרזת העצמאות זה פסה, חוק הלאום זה אין. אני שואלת אותך, אני רוצה להסביר למה אני מתכוונת כשאני אומרת שאני חולקת עליך. זה לא שזה בלתי לגיטימי. לא, את לא חולקת עליי, את מוציאה מחוץ לטווח הלגיטימיות את דניאל פרידמן, ואת מוציאה מחוץ לטווח הלגיטימיות את חיים רמון, ואת מוציאה מחוץ לטווח הלגיטימיות את רות גביזון. העובדה שהזכרת אותם, עמית, זאת ההוכחה שזה לא פוליטי. ולשאלתך, בייניש עמדה נגד רמון של אולמרט, ברק עמד נגד רבין של מפלגת העבודה, זה לא פוליטי. זה לא ביבי, לא ביבי, זה ימין ושמאל, זה לא ימין ושמאל, זה דמוקרטיה כנגד סכנה לדמוקרטיה. עכשיו אני רוצה להסכים איתך. וכל האנשים שציינתי, וכל האנשים שציינתי הם סכנה לדמוקרטיה? לא, הם לא סכנה לדמוקרטיה, הם נזק לדמוקרטיה. מי שלא רצה, אני אגיד את הטיעון, אתה תגיד את הטיעון, רק להשלים את זה. בית המשפט העליון שקבע בשבוע שעבר שצריך לתת לנשים האלה לקבל טיפול רפואי, לא חטף את הדמוקרטיה, ומי שחושב שצריך לחוקק פסקת התגברות, לא משמיד את הדמוקרטיה. יש לי חדשות לקהל שלנו פה, הדמוקרטיה שלנו עדיין חיה ובועטת. ביבי הוא לא ארדואן. על אף ההספדים בארץ? נכון, על אף ההספדים גם בארץ וגם במקומות אחרים. ביבי הוא לא ארדואן, הוא לא פוטין, הוא אפילו לא טראמפ, אם כי לא ברור אם זה מחמאה למי מהם. אז בית המשפט העליון מתפתל מתחת לקף ה-D9, אבל עדיין לא קרס תחתיה. רק מה? אני טוענת שברגע שהמוסד הזה נכנס לדפנסיבה, ואני ראיתי את זה, עמית, אני ראיתי את זה, אני אתן לך דוגמה. כשאנחנו באנו ואתרנו, הרערנו לבית המשפט העליון על צו מניעה שנתן המחוזי שלא נשדר כתבה על שמעון קופר, הרוצח הסדרתי. למה? סוביודיצה עניינים וכן הלאה. ובאנו באתרנו וראיתי את הפחד של בית המשפט העליון לדבר את שיח הזכויות, להגיד חופש הביטוי, להגיד חופש העיתון. אתה יודע מה ניצחנו? על ידי למה ניצחנו? בגלל שהוא לא הפקיד ערבות. אוקיי. הפחד הזה לא ניכר כל כך בפסיקותיו, אבל... לא ניכר? שבית המשפט לא פוסק את חוק איחוד משפחות, לא פוסק את חוק ועדת קבלה, לא פוסל את חוק הקולנוע, לא פוסל את חוק החרם, לא פוחד? לא, כשהוא פוסל יותר חוקים מכל מדינה מערבית אחרת, הוא פוסל פחות חוקים, 18 חוקים בלבד נפסלו ב-20 שנה. כן, אבל האפקט המצנן, אם להשתמש במילותיו של אהרן ברק, האפקט המצנן, כמו שבית המשפט שאת ראית פוחד מלפסוק נגד רוצח סדרתי, אני ראיתי במשך השנים שורה של חברי כנסת, של קואליציות, של ממשלות שמפחדות לעשות את הדבר הנכון, כי הן כבר חושבות מה יגיד היועץ המשפטי, והיועץ המשפטי חושב, פוחד ממה יגיד בגץ. זה אחד. אני שואלת אותך, הפחד הזה, תזכור את השתיים, הפחד הזה מנע לאחרונה, אני תשמחו על עמית שהוא יזכור את השתיים, 3, 4 ו-15. הפחד הזה מנע לאחרונה עמית את חוק ההמלצות והחוק הצרפתי וחוק התיעוד וחוק היועמ"שי והחוק שמסרס את ביקורת המדינה. נבלמו כל החוקים האלה? הפחד הזה בלם את פסקת ההתגברות. הפחד הזה גרם לחוק לאום מסורס. מסורס. חוק לאום מסורס בגלל שאין בו את הסעיף, עמית, תקשיב לעצמך. שוויון, שלא מופיע בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. מסורס בגלל שאין בו את הסעיף שאומר שיהיו פה יישובים ליהודים בלבד. אין בו את הסעיף שאומר שלא יהיו פה יישובים. זה נקרא חוק לאום מסורס? זה נקרא חוק יסוד הרבה יותר מינימליסטי מזה. מה? שר שמקנה אדמות של הקרן הקיימת לישראל, נותנים אותם לערבים. זה בסדר אני לא בטוחה שנסכים. אני רק מנסה לומר, ואולי באמת תשווה להרגיע את הטונים גם לטובת הקהל, אני חושבת עמית, וזאת הנקודה, שבית משפט לא צריך להיות אקטיביסטי במובהק, ולא צריך להיות קונסרבטיבי במובהק. יש נקודת איזון, זה ברור שיש מתח נקודת, בריא. איפה הייתה נקודת איזון? אני מסכימה איתך שנקודת האיזון היא לא צריכה להיות בצד להגיד, אחד או בצד לא, השני. לא, אבל להגיד את נקודת האיזון ב-2018 זה לא חוכמה. איפה הייתה נקודת האיזון? איפה הייתה אילנה דיין? איפה היו האחרים? כאשר רות גביזון נפסלה, איפה הם היו? מי שלא רצה את רות גביזון בשנת 2000, כי יש לה אג'נדה, קיבל את נועם סולברג ב-2011, ומי שנלחם בנועם סולברג, היום מתעדרים בו, אבל מי שנלחם בנועם סולברג, שזה פחות או יותר כל בית המשפט העליון, קיבל את אלכס שטיין. ומי שילחם באלכס שטיין, אני חושש שיקבל אנשים הרבה הרבה יותר מרחיקי לכת. מי שיצר את התופעות האלה הוא אהרן ברק. עמית, אם אתה שואל אותי, האם בית המשפט העליון חף מטעויות, התשובה היא לא. האם חלק מהעוינות כלפיו הוא הרוויח ביושר, התשובה היא כן. האם כל המינויים לאורך השנים היו נכונים, התשובה היא לא. האם גביזון הייתה צריכה להיות בבית המשפט העליון הרבה יותר מוקדם, לטעמי האישי, באמת ידע אישי בשני שקל, התשובה היא כן. זה הרבה פחות מעניין. תראה את השופט גרוסקופ. אופנת שקד, הצעקה האחרונה, המינוי של שרת המשפטים, פוסק יחד עם השופטים האחרונים, האחרים. לכן אני אומרת, האתוס חזק
משופטיו, רגע, ואני רוצה לספר לך סיפור. אבל האתוס לא היה, האתוס לא היה. אז אני אספר לך איפה היה האתוס. בוא אני אספר איפה היה האתוס. בית המשפט העליון האמריקאי יכול, ואז אולי נעבור באמת לנושא המרענן של הכיבוש, לכאורה, כן? בית המשפט העליון האמריקאי יכול להפתיע. הוא יכול להפתיע לפעמים ימין, לפעמים שמאל. בית המשפט העליון של מדינת ישראל כבר מזמן לא הפתיע אותי. אז אני חולקת עליך, ואני חושבת שהוא מפתיע מדי יום ביומו, ואני חושבת שבית משפט ששולח את נוחי דנקנר, הטייקון הכי גדול שהיה פה, לשלוש שנות מאסר הוא מחמיר בעונשו, בית משפט שעומד לימינו של אלישע חייב טוב, וקובע ש-12 שנה הוא ישב בכלא, אבל הוא זכאי מכל אשמה והוא צריך לצאת לחופשי, זה אותו אתוס, זה אותו בית משפט, שלא עובד בשביל אף אחד, שאין לו ארנק ואין לו חרב, ויש לו רק את מה שעיניו רואות, שזה גם החוק וזה גם ערכי היסוד של האומה. עמית, אני נכנסתי לבניין הזה, הישן במגרש הרוסים, הייתי מתמחה בעליון, כאישה צעירה בת 24, אי שם, לא חשוב מתי, ואז עוד הנזירות תלו כביסה למטה, ואהרון ברק ומנחם אילון ושלמה לוין ודוב לוין, חלקם זיכרונם לברכה, ישבו וכתבו את פסקי הדין שלהם למעלה. עמית, אני ראיתי אותם. אני ראיתי את האנשים האלה, את מאיר שמגר, ייבדל לחיים ארוכים, שיושבים וכותבים דפים מפוארים בתולדות האומה. עמית, זה לא אומר שהם צדקו תמיד, אבל בלעדיהם לא היו נשים בקורס טייס, בלעדיהם דייל הומו לא היה מקבל כרטיס טיסה לבן זוג שלו, בלעדיהם לא היה כל העם, בלעדיהם אתה, עמית, אתה יודע את זה, בלעדיהם אתה, כשנלחמת מלחמה בחירוף נפש, על האמת שלך כעיתונאי, מול תביעת דיבה, כשאני נלחמתי בחירוף נפש, על האמת שלי כעיתונאית, ושנינו דיברנו הרבה באותה עת, גם במלחמה שלי וגם במלחמה שלך, בזכות הדפים המפוארים האלה שבית המשפט העליון כתב, על הגבעה ההיא פה בגבעת רם, אנחנו יכולים להמשיך לעשות את העבודה שלנו. עכשיו בואו נחזור להתנתקות. כשבית המשפט העליון מכשיר מעצר של ילדות בנות 14, לא מכשיר, שולח למעצר ילדות בנות 14, עד תום ההליכים, משל היו מחבלות או רוצחות סדרתיות. כשבית המשפט העליון, נשיא בית המשפט העליון אהרון ברק, ממנה את עצמו לשופט התורן בכל העתירות, שם החלילה אדמונד לוי, הימני הקיצוני, שגם כשהוא מונה לעליון להגו לו, היום אחרי מות קדושים אמור, אז הוא ממנה את עצמו לשופט התורן כדי לדחות את כל העתירות. כאשר בית המשפט העליון מכשיר את העובדה שאוטובוסים של אנשים נעצרים בשער הגיא, שם, כי הם חובשי כיפה, שם יגיעו להפגנה מכפר מימון. זה לא נכון שזה בגלל שהם חובשי כיפה. זה נכון. זה לא נכון שזה, אתה אומר, אתה רואה, אתה אומר בגלל שהם חובשי כיפה. עובדה, עובדה. אבל בית המשפט העליון לא עצר אותם כי הם חובשי כיפה. לא, לא. עמית, תשמע, אני לא אעשה דבר אחד. לא, לא, הצבא עצר בבית המשפט העליון. אני לא אעשה דבר אחד. הוא עשה את מלאכתו, כן או לא? אני יכול להיות שהוא עשה את מלאכתו בטעות, יכול להיות שהיו פסקי דין שלא היו נכונים. לא, את הקו הרציף הזה. אין קו רציף, אין קו רציף, גם בעבודה. אין? בוודאי שלא. במקרה עשרה שופטי... תקשיב. אני אגיד לך מה הוויכוח שלי, תחילנה. את מביאה לי את מאיר שמגר, סליחה, ואת אהרון ברק, אנשים גדולים, מנחם אילון. ואני חושב שבסוף אולי זה נוגע לשורשי הוויכוח על העיתונות. תראי, אני לא יכול להבטיח שכל דתי ייצג ברמה את הציבור הדתי, זה גם לא תפקידו, ושכל חילוני ייצג את ערכי הליברליזם. אבל אני יודע שכמו בירי מרגמות, סליחה על ההשוואה, כשאתה יורה 100 מרגמות למקום מסוים, חלק יפגעו. ובסוף כשבית המשפט העליון, בהכרעה להתנתקות, 10 השופטים החילונים, הליברליים, שאיש אינו יודע את דעתם כמובן הפוליטית, מכשירים את ההתנתקות. והשופט הדתי היחיד, שרחמנא ליצלן גם היה סגן ראש עיר מהליכוד, אומר שההתנתקות מנוגדת לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. התשנו את המתרגמת לשפת הסימנים. זה היה האתגר שלך מלכתחילה. אז כאשר הדבר הזה קורה, אני מתקשה להאמין שההכרעות האלה הן מין מחשב חוקתי. אני מתקשה להאמין שאתה מאמין למה שאתה אומר, עמית. אתה לא באמת מאמין למה שאתה אומר. אני מאמין ב-100%. בגלל שהלא, אילו בית המשפט היה מתערב בהחלטה על ההתנתקות, אז היית אומר שזה אקטיביזם. וכשבית המשפט חס וחלילה יום אחד התערב בהחלטה לא להחזיר שטחים, או כן לפרק התנחלויות, אז אתה תבוא מצד אחר. בדיוק כמו שקורה עכשיו, מתנפלים על כתבה במהדורת החדשות, בגלל שרחמנא ליצלן התקבלו נתונים מארגון מולד. אנחנו בעובדה עשינו כתבה לפני כמה שנים, שחלק מהחומרים שקיבלנו היו מארגון ימין בשם עד כאן. ולא התנפלו עלייך? והתנפלו עליהם משמאל. אז זה חכם באותה מידה כמו שזה חכם, זה טיפשי באותה מידה כמו שזה טיפשי. עמית, השופטים הם בעלי מקצוע, זה נכון, אני אומר לך שוב, זה נכון. שהייתה תחושה לאורך שנים של מונוליטיות, גם בתקשורת. תחושה? גם תחושה? הייתה תחושה, או כן. הייתה מונוליטיות? לא, אני רוצה, לא, לא נכון, לא הייתה, לא מונוליטיות. הייתה מונוליטיות. לא, אני ראיתי את השופט מנחם אילון בבית לא, המשפט לא, העליון. לא, לא, חזרתי לתקשורת. בתקשורת בוודאי שהייתה מונוליטיות, okay. וטוב שאין מונוליטיות, ולכן אתה עדי, אתה עדי, שכשהתקשרת אליי ושאלת אותי, אילנה, להגיד את דעתי, אתה עדי. ואמרתי לך, עמית, ועוד איך. אולי אמרתי לך, באמא שלך, תדבר.
תדבר. באבא שלך. לא, באבא שלך, ואז אתה תגיד לי, ולא, וזה, וזכות אבות, ולא. עמית, זה קריטי שיש את הגיוון הזה, אבל אני לא מוכנה להתחבא עכשיו מאחרי הדבר הזה, ואני לא רוצה שאתה תתחבא מאחרי הדבר הזה, ואני לא רוצה שאתה, אני מבקשת יותר נכון, בנימוס, שעכשיו שהתיישבת אצל השולחן, שלא תבלבל עיקר ותפל. שלא תבלבל עובדות ואג'נדה. חשוב חלילה שלא יתבלבל עובדות ואג'נדה, כי עד היום זה לא קרה. טוב. רק עוד מילה אחת על השופטים. כשלמדתי באוניברסיטה בארצות הברית, היה לי מרצה למשפט חוקתי, שהיה היועץ, איפה למדתי? באוניברסיטת ייל, בארצות הברית, והיה לי מרצה בשם ברק מרשל, איש קשיש, שהיה בזמנו יועץ משפטי בממשל קנדי. ויום אחד הוא שאל משהו, ושאל האם יש זכות עמידה לעותר בפסק הדין שעליו דיברנו. ואני הרמתי את היד ואמרתי, זה לא בעיה, זכות עמידה, אנחנו פותרים את הבעיה, זה אם העניין הזה הוא עניין ציבורי, אז אנחנו נסדר את העניין של סטנדינג. הוא אומר לי, גברת דיין, מיס דיין, we have literally a doctrine of standing. לא כמו אצלכם, שכמו כל מה שהשופט ברק אומר שיש לו סטנדינג, יש לו סטנדינג. אבל בסוף עמית, וזה אני חייבת להגיד לך, ואני חייבת להגיד לאנשים שיושבים פה, 60 שניות על דמוקרטיה. דמוקרטיה זה שלטון הרוב, אבל זה בעיקר זכויות המיעוט. דמוקרטיה שאין לה מנגנונים מרסנים. עמית, דמוקרטיה לא, אתה לא יכול את המשפט החשוב הזה. דמוקרטיה שאין לה מנגנונים מרסנים, שנותנת לרוב להשתולל, שלא מגנה פעם על המתנחלים ערב ההתנתקות, ופעם על הבדואים משבט ג'אלין, פעם על ההומואים ופעם על החרדים, פעם על האתיופים ופעם על הנשים. דמוקרטיה שלא מגנה על המיעוטים ועל החלשים שבה אינה ראויה לשמה. ואת מרגישה שההגנה על המיעוטים, ובזה זה חוזר לעניין ההתנתקות, את מרגישה שההגנה על המיעוטים, את, אילנה דיין, ובית המשפט העליון, אני ובית המשפט העליון, והאגף המרכזי של התקשורת הישראלית, אתם שם בתקשורת. אתם שם בתקשורת. השמאל. את מרגישה שב-2003, 2004-2005, שנות השחיתות הגדולה של שרון ובניו, שנות ההתנתקות הגדולה, שנות הדריסה הגדולה, את מרגישה שהייתם שם בשביל אותו מיעוט ש... ההמונים זיקו אותך במחיאות כפיים על הדברים כלפיו? לא, התשובה היא לא. התשובה היא לא, אני במקום לרחוץ בניקיון כפיים ולהגיד שעשיתי דברים אחרים. וגם כתבת מאמר חשוב מאוד בנושא. נכון, ורק להגיד לך, אני בזה לחלק מחברינו, שפתאום התעוררו, ופתאום נזכרו, ופתאום הם חצו את הקו הירוק, ופתאום הם מכירים התנחלויות. היו לי שיחות על זה עם חלק מחברינו, שלא יודעים איך נראה מתנחל מקרוב. כן, וגם לא יודעים איך נראה ערבי, אגב. שיודעים שיש חיים אחרי המוות, אבל לא בטוח שיש חיים אחרי חדר. נכון, שעוזבים את תל אביב רק לנתב"ג. ולא חצו את צומת הכפר הירוק. אבל אני אעצור את התשובה, אני אעצור את התשובה שלך בלא, ואני אשאל אותך, האם את מבינה, על רקע הדבר הזה, התשובה הכנה שענית, מדוע אנשים מרגישים שהשימוש בביטויים כמו זכויות המיעוט, כמו זכויות האזרח, ביטויים, הדברים נשגבים באמת, כמו חופש הביטוי, היו במשך שנים קרדום לחפור בו? כלי לביצור עמדה אליטיסטית מאוד, ברורה מאוד, מונוליטית מאוד. אבל האליטיזם הזה, עמית, אתה לא יכול להתעטף בהצטלה הזאת של המסכן והדפוק והמוחלש. לא, לא כדי לדרוש, אני שואלת, רק בגלל שנולדת באופנה. לא, רק שאלתי האם את מבינה. אבל אני טוענת שהאנשים שהיו מחוץ למעגל הזה של הפריבילגים, הם כל מיני אנשים. כולם, 80% בחברה הישראלית, 100%. לא רק מתנחלים, גם מזרחיים, גם הומואים, גם לסביות, גם נשים, גם עניים, גם פריפריה. לא רק מי שגר באופרה היה מחוץ למעגל הפריבילגיות. נכון. אז לכן אני אומר, אתה שואל אותי אם הכל מושלם? בטח שלא. אתה שואל אם עדיף להיות עשיר ובריא מאשר אני וחולה, התשובה היא פעם כן. פעם אמר לי ג'קי לוי, החיים הם קרקס, הפעם קרקסים אותך. לא, אז לא, אז אני טוענת אחרת. הטענה שלי העיקרית היא שאני לא רוצה, באמת לא רוצה, מבקשת בנימוס, בחברות, בידידות, אפילו באהבה, שלא תבוא עכשיו בגלל זה ותגיד, בגלל 2003, בגלל 2005, עכשיו אני לא רוצה חופש ביטוי, עכשיו אני לא רוצה הגנת המיעוט, למה? כי לא הייתם שם. אז א', הייתי שם, לא כולנו היינו שם, והטעויות שנעשו זה אותו דבר גם לגבי... זה לא טעויות. זה לא טעויות. זה לא... טעות זה דבר שקורה כשאתה נוסע ושוכח להפעיל וינקרים. כשאתה נוסע בעשרה רמזורים אדומים ודורס, זאת לא טעות. עמית תשמע. זאת נהיגה בשכרות. עמית תשמע. עכשיו, אני רוצה לחדד את זה, כי לא אמרתי שאני בעד לדרוס... למרות מחיאות הכפיים, אני לא חושבת שבית המשפט העליון נהג בשכרות. לא, לכן, אני חושב, דיברתי על קבוצה שלמה. זה חשוב לי כדי להעביר את ההבדל בין מה דעתי לבין האם אני יכול להבין את. ואני שואל אותך על אותה תגובה של... נשמחה שהעיקר ניתן. על אותה תגובה של שש דקות של בנימין נתניהו.
וחשבתי על זה הרבה. סליחה שאני מזכיר את ההתנתקות בפעם האחרונה, אמרתי לך את זה לדעתי פעם. עוד פעם התנתקות? מה לא דיברנו על ההתנתקות? פעם אחרונה, צבי הנדל אמר, המציא את הביטוי עומק העקירה כעומק החקירה. כן? האמת שאבא שלי המציא אותו, והוא אימץ אותו, אבל בסדר. ויוסי שריד גם אימץ אותו. ויוסי שריד, שכלל וכולי. אבל יוסי לא נמצא כאן עכשיו. אבל השאלה לא הייתה עם עומק העקירה כעומק החקירה, זאת שאלה מאוד מעניינת. השאלה יותר מעניינת הייתה למה עומק החקירה הוא לא כעומק הסיפוח. איך הגיעו המתנחלים, וזאת השאלה הקשה, למצב שבו הצד הפופולרי בחברה הישראלית הוא לפנות אותם. ואני שואל אותך, אילנה, איך הגיעה התקשורת הישראלית למצב שבחירת בנותיה, אישה שצריכה לזכות בפרס ישראל לתקשורת, אילנה דיין. אני, אין לי בעיה שזה יקרה, אבל רק שזה יקרה כל עוד שאימא שלי איתנו. אוקיי. אני אדבר עם ביבי. לא, עם אמא שלי, שתאריך ימים. איך הגיע למצב שבו הדבר הפופולרי ביותר בחברה הישראלית הוא לחוות בה ולתת לה לקרוא 6 דקות של מניפסט של שבוי בווייטנאם? אבל אתה יודע את התשובה, עמית. אתה יודע את התשובה, ואנחנו שנינו הבנו אותה מזמן. יש אסטרטגיה מאוד מסודרת ליהודי חכם, מוכשר ותחמן, סליחה, חכם, מוכשר ומיומן בשם בנימין נתניהו, הוא מבין שהקטטה עם התקשורת היא נכס. הקטטה עם התקשורת היא נכס. עכשיו, למה הנקודה, היא נכס? היא נכס בגלל האנטגוניזם שהציבור כבר למה מזמן... למה יש אנטגוניזם לציבור התקשורת? יש אנטגוניזם בחלקו גם כן, התקשורת הרוויחה ביושר. בגלל, ומי שלא קרא, מומלץ לו לקרוא. שני מאמרים שארי שביט פרסם לדעתי ב-97, שנה נתניה. אחרי שנתניהו עלה לשלטון בפעם הראשונה, שנאת נתניהו. חלק גדול מחברינו העיתונאים לקחו את העלייה של נתניהו לשלטון כעלבון אישי. איך זה יכול להיות שהאיש הזה נהיה ראש ממשלה? אז יש חדשות. האיש הזה נהיה ראש ממשלה כי הציבור רצה שיהיה ראש ממשלה. ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. נתניהו נבחר באופן הכי לגיטימי, בוודאי במאי 96. והנקודה היא שנתניהו צבר אנטגוניזם עצום נגד התקשורת, והצלקת הזאת הלכה והעמיקה, רק בשלב מסוים היא הפכה אצלו מעלבון לטקטיקה ומטקטיקה לאסטרטגיה, והיום אנחנו כבר לא נכס, אנחנו כבר לא נטל, אנחנו נכס. הקטטה איתו, שלא איתנו, היא נכס שהוא מחזיק בידיו לטובתו. ואני הבנתי את זה רק אחרי שקראתי את התגובה. האמת שכשקראתי אותה לא הבנתי אפילו מה אני קוראת. ואחרי זה הבנתי, ולמחרת... מתחרטת בדיעבד שקראת אותה? ממש לא. למה? כי צריך לקרוא אותה, כי אם זה מה שהוא אומר עליי, אז צריך לי שהציבור ידע שזה מה שהוא אומר. במובן מסוים זה הוכיח את כל מה שאמרנו בכתבה עצמה. ברור שאני לא מתחרטת, אתה יודע, גם בינינו, קראתי 6 דקות מהפרומטר, כבר עשיתי דברים קצת יותר מסובכים. אבל מה שהבנתי למחרת בבוקר היה יותר חשוב. רסקין העלה אותי לשידור בגלי צהל, ותוך כדי שדיברתי איתו הבנתי משהו, שאני אולי נתפסת על ידי נתניהו כיריב. הוא לעולם לא יהיה היריב שלי, הוא ראש הממשלה שלי. ואני חייבת, בגלל שהוא ראש הממשלה שלי, לכן מחקתי קודם מילה שאמרתי מהפרוטוקול, גם לכבד אותו, גם לבקר אותו, ועמית, אם לחזור לרציו של השיחה שלנו, למהות הכי עמוקה של השיחה שלנו, אני חייבת גם להתעמק בחקירות וגם לכבד את ההישגים שלו מול איראן בסוריה. גם לברר מה בדיוק קרה בינו לבין אלוביץ' ובין שניהם לבין אתר וואלה, וגם לא להתעלם מהקרדיט שיש לו במצב הכלכלי שהמדינה הזאת נמצאת בו היום. אנחנו יכולים לראות גם וגם, שום דבר רע לא יקרה לנו. זה בסדר גמור. אנחנו צריכים, אני רואה את אורן. אנחנו צריכים לסיים לצערי, נמשיך להתווכח. אני רק רוצה לשתף אתכם במשהו שעמית, במסגרת זה שהוא כן מצייץ ואני לא, ואני עוקבת נלהבת. ראיתי שאהבת את האופן שבו הסנאטור אורן, אנחנו ממש מסיימים. הכל טוב. הסנאטור ג'ו ליברמן הספיד בשבת האחרונה את חברו הטוב הסנאטור ג'ון מקיין. והוא סיים במילים מאוד מרגשות. הוא אמר שהוא מקווה שמלאכים מלווים עכשיו את מקיין בדרכו אל ירושלים של מעלה. ושם מחכה לו אולי בית עם מרפסת שממנו הוא יוכל להשקיף אל העיר הנוצצת על הגבעה. מבחינתי, עמית, בעיר הנוצצת הזאת על הגבעה יש מקום אחד שנמצא בגבעה הזאת שם ממול, שאני רוצה שתסכים איתי במינימום הזה, שבלעדי... הר הבית? גם הר הבית. אתה יודע מה? אני מוכנה לחתום על זה. גם הר הבית וגם הר הצדק. שניהם, בלעדיהם,
לא יהיה לנו פה קיום, גם פיזי וגם מוסרי. ועל איך כבר נתמקח. אילנה דיין... איך הוצאת ממני את הר הבית? לעונג היה תמיד. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה, עמית סגל. תודה רבה, אילנה דיין.